מכניסים אותי לחדרון, ואז אני רואה אנשים מוכרים, אבל את יודעת, כל אחד עם הסמלה ולא... לא לבושים כמו בני רוז. ולא לבושים כמו שאנחנו רגילים. מתחת לבגדים שניתנו להם על ידי אנשי החמאס, היא תגלה מעוז קטן של קיבוץ ניר עוז, בלב עזה. כולם הכרתי, וכן, ההרגשה הייתה אחרת כבר לגמרי. את לא לבד. רותי מונדר זאת שכנה שלי, אנחנו בית ליד בית, כבר למעלה מ-20 שנה. רותי מונדר נמצאת שם עם נכדה אוהד ועם ביתה, קרן. קרן, באמת הייתה לי איזה קרן שמש, כן. היא קצת דאגה לי. היו שם גם שני גורן וארז קלדרון וגם דורון ושתי בנותיה הקטנות, כולם בחדר אחד צפוף. עכשיו מתברר שהאזור הזה במתחם בית החולים הופקע בעצם לצורך החזקת השבויים. יפה יודעת שמשפחת קוניו עם שתי התאומות בנות השלוש היו באותו מתחם עם חברים אחרים מניר עוז. הם היו בחדר אפילו לשירותים, אם היינו צריכים ללכת, הם לא נתנו לנו. זאת אומרת, אם הם היו בשירותים, אנחנו היינו צריכים לחכות בדלת סגורה כדי שלא יהיה בינינו איזה שיח או איזה מבט. ונפשה נקשרה בנפשו של איתן יהלומי, שחבר אליהם אחרי 16 ימים קשים שבהם היה בבידוד מוחלט, ילד בן 12, לבד לגמרי בשבי. זה ילד נהדר. מה, תספרי לי עליו? איזה ילד מופלא. את יודעת, יש לי בעיות עם הכליות. ואני לא יוצאת הרבה לשירותים. ילד בן 12 שואל אותי, יפה, למה את לא הולכת כמו כולם? באמת, אני לא נתקלתי בהרבה ילדים עם טוב לב כזה. הוא ילד מקסים, מקסים ביותר, באמת. והיו שיחות במשך היום? הצלחתם? היו המון שיחות, המון שיחות. לי יש בעיה שאני קצת, עם השנים אין מה לעשות, פחות שומעים טוב. עכשיו אני מכשיר, ולא היה לי שם, אז פחות שמעתי. אז אני אישית פחות השתתפתי בשיחות, מפני שאת לא שומעת, אי אפשר, בעיקר בקקפוניה כזאת, אי אפשר לשמוע הכל. אבל כן, היו המון שיחות, המון שיחות. מהבוקר עד מאוחר בלילה.